ערב טוב לכולם, שבוע טוב, לי קוראים עודד, ואנחנו הולכים לדבר הערב קצת על עולם המחמצות. קצת לפני שנתחיל אני אציג את עצמי, כיוון שיש פה הרבה מאוד אנשים ויש פה גם קבוצה גדולה של אנשים חדשים שלא בהכרח מכירים אותי. אז כמו שאמרתי, קוראים לי עודד פישר, ואני אופה וקונדיטור אה, עם ניסיון של קרוב ל9 שנים. התחלתי את הדרך שלי במאפיית הלחם של תומר, מי שמכיר, בירושלים. שם קיבלתי את עיקר הרקע שלי בנושא האפייה ובעיקר הנושא של המחמצות. וגם שאני מתעסק היום בכל תחומי הקונדיטוריה, נושא הלחם ובעיקר תחום המחמצות היה ונשאר התחום המרכזי והעיקרי שלי. תחום שאני מלמד אותו הרבה, אבל נושא של מחמצות יוצא פחות ללמד, כי הוא הרבה יותר מורכב, הרבה יותר קשה. אנחנו ננסה הערב לזכור את העולם הזה של המחמצות, להכיר אותו קצת, וגם להכין ממנו משהו בבית, מה שאפשר קצת יותר להיכנס אליו בבית. אז ככה, המבנה של השיעור הערב הוא כזה. אנחנו נדבר קודם כל באופן כללי מה זו מחמצת, נזכור את הסוגים השונים של המחמצות, כל אחד מה זה אומר, איך עושים אותו, קצת יותר להכיר אותו לעומק. נדבר על מה קורה עם מחמצות בתעשייה ובאפייה. אה, בהקשר הזה של מה, כשאומרים לנו דברים, אומרים לנו על לחם מסוים כל מיני דברים, מה זה אומר, מה זה לא אומר, איך נדע בדיוק מה אנחנו קונים. ניתן איזושהי הנחיה למשהו שאפשר לעשות בבית כדי להגיע לתוצאות מעניינות ולחם סטארטר מאוד מאוד טעים ומיוחד. ואני אספר לכם גם קצת על קורס מחמצות שיעור שאנחנו הולכים להתחיל אותו ממש עוד מעט. אז בואו ניכנס לעניינים ונתחיל לדבר על מה זה בעצם מחמצת. המושג הזה שהרבה מאוד אנשים מדברים עליו, הרבה מאוד אנשים מציינים אותו בכל מיני הקשרים, ואני רוצה ככה לעשות סדר במה זה הדבר הזה מחמצת. אז בעצם מחמצת זה תערובת של קמח ומים, מעין בצק, בדרך כלל מאוד מאוד רך, שבנוסף לקמח והמים מכיל גם שמרים או חיידקים כלשהם, שהם פועלים, שהם תוססים, ובעצם אם אנחנו לוקחים את המחמצת הזאת ומוסיפים אותה לבצק במקום שמרים, החיידקים שנמצאים במחמצת במקום השמרים גורמים לבצק שלנו לטפוח, וככה אנחנו בעצם מקבלים לחם באותו תהליך כמו שמכינים לחם, אבל עם החיידקים האלה במקום עם החיידקים של השמרים. בעצם המחמצת שלנו הוא סוג של מקור חיידקים במקום השמרים שאנחנו רגילים להוסיף היום ללחם. אז קודם כל להכיר קצת את השמרים. שמרים זה בעצם חיידקים מסוג מאוד מסוים שנקראים שמר. השם המדעי של שמרי המאפייה נקרא סאקרומייסס סרביה, שהם יודעים לפרק סוכרים שנמצאים בקמח, ויודעים לייצר מזה גז שבעצם מנפח לנו את הלחם. הסיבה שאנחנו משתמשים בלחם היום דווקא בשמרים מהסוג הזה היא שהם יודעים לעשות את זה הכי מהר והכי טוב שאפשר, ולקחו את החיידקים האלה ברגע שמצאו אותם, ויודעים להציס אותם, להרבות אותם ולמכור לנו אותם בכל מיני אופנים, קובייה, טרי, לא יבש וכאלה. ואת התרבית הזאת אנחנו מוסיפים לבצק ומקבלים לחם שתופח. כאשר אנחנו עובדים עם מחמצת, במחמצת יש מעט מאוד שמרים או חיידקים מסוג אחר, שבעצם עושים את אותה פעולה בדיוק כמו השמרים מבחינה ביולוגית. כשאנחנו עושים השוואה בין בצק שיש בו שמרים לבין בצק שהוספנו לו מחמצת, אז בצק שמרים הפעולה שלו היא מאוד מאוד מהירה, סדר גודל של חצי שעה, גג שעה לכל שלב של התפחה. הדברים הולכים מאוד מאוד מהר. אנחנו מקבלים, יש לנו נדבר על ההשלכות הנוספות של זה. כשאנחנו עובדים עם מחמצות הפעולה מאוד מאוד איטית. יש מחמצות שהתפיחה היא שעה ולפעמים יותר, יש מחמצות שהתפיחות הן יכולות להגיע גם ל8 ול10 שעות כל שלב של תפיחה.
יש גם, כן, זה אומר שיש לחמים שמשך ההכנה שלהם הוא מההתחלה ועד הסוף סדר גודל של 20, אפילו 24 שעות של תהליך. ויש לזה המון המון השלכות על המראה, על המרקם, על הטעם, בכלל על הלחם הזה הופך להיות משהו ממש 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 אחר. אז זה מבחינת השוואה. עכשיו, מה זה אומר שאנחנו עושים תהליך איטי? מה המשמעות של זה? במהלך העבודה של השמרים או החיידקים האלה, הם מייצרים חוץ מגז כל מיני חומרים נוספים. חומרי ארומה וטעם שנותנים ריח וטעם, בעיקר חמוץ. יש שם חומצות לקטיות ואחרות, שאם ניתן להם יותר מדי, הלחם יהיה מאוד מאוד חמוץ, אבל הם נותנים המון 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 טעם ללחם, ובלחמי מחמצת הם בטבעם חמוצים, יש יותר ויש פחות, אבל נותן המון המון טעם ללחם. דבר נוסף שקורה, הבועות שלנו בתוך הבצק, עם הזמן לאט לאט מתאחדות, הופכות להיות פחות בועות, יותר גדולות, והסיבים שביניהם הם הרבה הרבה יותר רבים. אתם יכולים לראות את זה בשתי התמונות פה, שבתמונה מימין יש לנו לחם עם שמרים, שפה ושם יש בועה גדולה שנוצרה מהקיפולים של הבצק, אבל באופן כללי הבועות הן מאוד מאוד קטנות, יחסית אחידות, ועם סיבים מאוד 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 דקים ביניהם. זה הלחמים שאנחנו רגילים לאכול היום. לעומת זאת לחם מחמצת מצד שמאל, אנחנו רואים בועות הרבה יותר גדולות, לפעמים זה עוד יחסית עדין, לפעמים זה באמת הרבה יותר גדול מזה. סיבים יותר עבים, לחם יותר גס, יותר עבה, גם יותר משביע בדרך כלל, וכמובן כמו שאמרנו עם טעם הרבה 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 יותר עמוק מאשר כשעושים אותו עם שמרים. אז זה מבחינת ההשוואה בין השניים. ניכנס למחמצות. יש לנו כל מיני סוגים של מחמצות, יש להם כל מיני שמות, ואני אזכור אותם, אבל אני אגיד מראש, ואני גם אגיד את זה עוד בהמשך הערב, השמות הם לא עקביים. זאת אומרת, אני מלמד אתכם הערב את מה ככה אני למדתי, ככה אני עבדתי אצל תומר. זו הדרך שלנו, של תומר, לפחות המושגים שאני למדתי אצלו. יש הבדלים במושגים, זאת אומרת, אתם רואים יש פה סטארטר, פוליש וביגה, ויש כאלה שיכנו אותם בשמות אחרים, ואתם לפעמים תראו את השמות האלה והם לא יהיו בדיוק מה שאני אמרתי פה הערב. אנחנו נשים דגש יותר על הטכניקה ופחות על השם שלה, כיוון שכמו שאמרתי באמת יש ויכוחים גדולים מאוד על איך לקרוא לכל תהליך, אבל באופן כללי אנחנו מחלקים את סוגי המחמצות לשניים. יש לנו את המחמצות המהירות במרכאות, מחמצות שמבוססות על שמרים, שהשמות שלהם סטארטר, פוליש וביגה, עוד מעט אנחנו נזכור אותם בדיוק מה זה אומר כל אחד מהם. ויש לנו את המחמצות שהן ללא שמרים, בעצם מחמצת אחת שנקראת מחמצת שעור, תורה גדולה וענקית וענפה מאוד, ואנחנו נתייחס אליה גם כן קצת היום. אבל חשוב לדעת שיש את ההשוואה הזאת, זאת אומרת גם הסטארטר, פוליש והביגה שעובדים על שמרים, גם הם נקראים מחמצת, ואנחנו נראה מה זה אומר היום. אז בואו נתחיל לדבר עליהם באופן כללי קודם, ואז נעבור אחד אחד. מחמצות שמבוססות על שמרים, העיקרון הכללי אומר ככה: אנחנו לוקחים כמות מאוד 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 קטנה של שמרים, סדר גודל של חצי גרם עד גרם שמרים לכל קילו קמח, מוסיפים על זה מים בהתאמה, כל סוג מחמצת יש לה כמות אחרת של מים, נותנים לזה לעמוד ולתסוס תקופה ארוכה, לפעמים פחות, זה תלוי מאוד בכל מיני גורמים, ואז משתמשים בזה בשביל להטפיח את הבצק. במהלך ההתססה הזאת גם השמרים מתרבים, נוצרים שם כבר חומרי טעם, זה משפיע, מקבלים הבדל גדול בין הלחם שעשינו מאשר לחם שנאפה עם שמרים, למרות שגם פה יש שמרים. סתם לשם השוואה מבחינת כמויות, אנחנו שמים פה גרם שמרים לקילו קמח, כשבבצק רגיל סטנדרט אנחנו שמים 10 גרם שמרים לקילו קמח, וזה נותן לנו כמות מאוד מאוד גדולה של מחמצת. זאת אומרת, בסופו של דבר אנחנו ניקח מהמחמצת הזאת כמות מאוד קטנה בשביל להכין ממנה קילו אחד של קמח, אז צריך להבין שאנחנו מדברים פה כמויות מאוד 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 קטנות של שמרים.
נתייחס אליהם לפי שמות. המחמצת שנקראת סטארטר היא מחמצת עבה וכבדה, זאת אומרת הרבה קמח מעט מים באופן יחסי. בדרך כלל עושים אותה גם מקמח מלא כדי שיהיה כבד יותר, התסיסה שלה הרבה יותר איטית, ואז הטעמים שם הרבה יותר עמוקים. היא מופיעה בהרבה מאוד מסורות, זאת אומרת ראיתי אותה גם באפייה צרפתית, גם באפייה איטלקית ועוד. הטעם שלה באופן יחסי לשאר המחמצות הוא יותר חזק, המחמצות של השמרים אני מתכוון. הוא מטפיח קצת יותר לאט את הבצק מאשר המחמצות האחרות, ומשתמשים בו בדרך כלל ללחמים ולחמניות, מה שנקרא אפייה מסורתית, בעיקר לחמים מקמח מלא, תערובות קמחים, לחמי דגנים וכאלה. זה נותן איזשהו אופי מאוד מסורתי וכפרי ללחם. איך מכינים סטארטר? אז כן, לכל קילו קמח סדר גודל של חצי גרם עד גרם שמרים, עם כמות יחסית קטנה של מים, זאת אומרת 600-650 גרם מים, נותן לנו בצק עבה יחסית. נותנים לזה ליצוס הרבה מאוד זמן, סדר גודל של 12 שעות. שוב, יש לזה הרבה שיטות, זה לא מדויק המספרים, יש מקומות שמתסיסים יותר, יש מקומות שמתסיסים פחות, מאוד תלוי בטמפרטורות, אבל זה הסדר גודל. ואז אפשר להשתמש בזה, להוסיף את זה לבצק. המתכון לדוגמה שאני אציין בהקשר הזה זה לחם כפרי, שאנחנו עוד מעט, גם צירפתי לכם את המתכון שלו לדפי סיכום, ואנחנו נזכור את המתכון שלו כאיזשהו שיעורי בית להכין בבית. אני רואה את השאלות שלכם, לא לדאוג, אנחנו נעבור עליהם מסודר בסוף, בסדר? אני רואה שיש שאלות, אני לא מתעלם מהם. המחמצת הבאה שמבוססת שמרים שאנחנו נזכור היא מחמצת פוליש. פוליש זה אותו עיקרון אבל עם הרבה יותר מים, בדרך כלל עושים את זה מקמח לבן, והמחמצת היא מאוד נזלית. המקור שלה הוא מאוד צרפתי, צרפתים מאוד אוהבים להכין אותה. מה שהיא עושה בעצם, היא נותנת אפקט מאוד דומה אבל הטעם יותר עדין. התפיחה של הבצק בסופו של דבר הוא יותר מהירה, כי בפוליש הסופי יש יותר שמרים, הם מצליחים להתרבות יותר מהר, ובסופו של דבר בכל זאת בלחם המוגמר יש חורים מאוד גדולים. זה משמש ללחמים מאוד אווריריים כמו בגט, ג'בטות ולחמים שעושים מהם. יש המון, לצרפתים יש הרבה מאוד גרסאות של לחמים מבוססים על בצק של בגט. ג'בטה זה אמנם איטלקי, אבל גם אפשר לעשות אותה גם כן מפוליש. כן, הפוליש, כמו שאמרנו, זה אותו עיקרון כמו הסטארטר. אנחנו לוקחים קילו קמח, גרם אחד של שמרים וליטר מים, זאת אומרת הרבה יותר מים מהסטארטר. שוב, מקבלים תערובת מאוד נוזלית, נותנים לזה גם ליצוס סדר גודל של לילה ואף יותר, ואז מוסיפים את זה לבצק. המתכון לדוגמה שאנחנו נציין בהקשר הזה זה בגט צרפתי, שכבר שיתפנו אותו באתר, במייל השבועי, ואני אשלח לכם אותו במייל אחרי השיעור. הבגט שאתם רואים פה נעשה בדיוק בשיטה הזאת, וזה יוצא שונה לגמרי מבגט שעושים אותו משמרים. אז זה הפוליש. המחמצת השלישית שמבוססת על שמרים היא מחמצת שנקראת ביגה. ושוב אני אציין, יש כאלה שאומרים ביגה ומתכוונים למה שאני אמרתי לפני כן סטארטר, אז לא להיבהל מהמושגים. ביגה זה לא בדיוק מחמצת, זה בעצם לקחת את כל הבצק כולו מההתחלה ולהגיד אני הופך אותו למעין מחמצת. זאת אומרת, אני לוקח מתכון של לחם, מקטין לו את השמרים לממש קמצוץ, לסדר גודל של 10% ממה שהיה בהתחלה, מעט מאוד לישה לבצק, ונותנים לו לתפוח בעצם הרבה מאוד זמן. זה לא מכינים תערובת ואז מוציאים ממנה ומכינים בצק חדש, אלא בעצם מכינים בצק ונותנים לבצק הזה עם קמצוץ שמרים לתפוח המון זמן. פה אנחנו מקבלים טעם מאוד חזק כמו סטארטר, וחורים מאוד גדולים כמו הפוליש. הסגנון הזה של האפייה הוא איטלקי, בדרך כלל מכנים עם זה ג'בטות.
יש גם שיטה שנקראת לחם פראי, שהיא דומה לג'בטה, אבל עושים אותה בתוך איזשהו כלי סגור. ושניהם משמשים בשיטה הזאת שנקראת ביגה. שוב, הרעיון של ביגה זה בעצם שאני לוקח מתכון של לחם, מוריד לו את השמרים לממש ממש ממש מעט, ונותן לו לטפוח הרבה מאוד זמן, סדר גודל של 7-8 שעות עד 16, תלוי במתכון. ואז אנחנו נותנים לו צורה, נותנים לו עוד תפיחה ואופים אותו אחרי כל התהליך הארוך הזה. איך מכינים ביגה? כן, זה מה שאמרנו הרגע, 10% מכמות השמרים, בלי ללוש, מטפיחים אותו די הרבה זמן, ובדי הרבה זמן, במהלך ה-8-16 שעות האלה, מקפלים את הבצק על עצמו, נושאים לו איזשהו קיפול שניים על עצמו, מדי 2-3, זאת אומרת סדר גודל של 4, 5 עד 8 פעמים, ואז בעצם זה בעצם תהליך הלישה שלו, אין צורך ללוש אותו בהתחלה. בדרך כלל עושים את זה עם בצקים יחסית רטובים, לא רכים מאוד ודביקים, לא עם בצקים רגילים של לחם. והמתכון, לדוגמה שנציין פה, זה ג'בטה, שבעזרת השם נשלח בהמשך גם כן במייל השבועי והוא יופיע באתר, אבל זה תהליך שאפשר לעשות אותו עם הרבה הרבה לחמים. כשאנחנו עוברים עכשיו בעצם לדבר על הסוג השני של מחמצות, מחמצות ללא שמרים. זאת אומרת, עד עכשיו דיברנו על מחמצות שלקחתי את הערובת והוספתי תרבית קטנטנה של שמרים, מה שאנחנו רגילים לקרוא לשמרים. זה לא משנה אם זה שמרים טריים או שמרים יבשים. ונתנו לזה לצוס ולהתפתח. המחמצת שנקראת מחמצת שיעור היא בעצם מכילה כבר בתוכה חיידקים שהם לא שמרים, חיידקים אחרים. מבחינת החיידקים האלה בדרך כלל מהמשפחה של הלקטובצילוסים, למי שיש לו רקע בביולוגיה. הם מתפתחים באופן טבעי, זה תהליך ארוך ואפילו קצת סיזיפי, ובשלב מסוים יש כבר מספיק חיידקים והמחמצת הזאת היא תוססת. הפעולה של החיידקים היא מאוד מאוד דומה לשמרים מבחינה ביולוגית. הם לוקחים סוכרים, מפרקים אותם לגז, מתסיסים את הבצק, הם עובדים פחות או יותר באותן טמפרטורות, באותה רמת חומיות, יש להם תכונות מאוד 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 דומות לאלה של השמרים הרגילים, אבל הם עובדים הרבה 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 יותר לאט מאשר שמרים. המקור של המחמצת כמובן זה מסורת עתיקה שהלכה והתפתחה החל ממצרים העתיקה. אנחנו מכירים את זה מהמקורות שלנו היהודים ביציאת מצרים, ויש לזה גם סימוכין ארכיאולוגיים. שם זה הלך והתפתח, זה נפוץ לכל העולם, בכל מקום הלכו והתפתחו מסורות שונות ושיטות וטכניקות, והדברים הלכו. אם במצרים העתיקה היו מכינים איזשהו משטחים קצת דומים ללחם פרנה של המרוקאים, אז הלך והתפתח ללחמים גדולים יותר ושיטות לישה ושיטות התפחה שונות, וכל מקום שתלכו בעולם תראו שיטות קצת שונות, אבל העיקרון הוא אחיד. יש לנו מחמצת שאנחנו משתמשים על הבצק. מה שקורה, בגלל שההתפחה היא מאוד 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 איטית, אנחנו מקבלים בדרך כלל סיבים מאוד עבים, לא אחידים, בורות גדולות בבצק, כל מיני גדלים, טעם וריח מאוד מאוד חזקים, הרבה יותר משלושת המחמצות הקודמות שהזכרנו. אני אציין פה שזה לא בהכרח, זאת אומרת, מי שיודע לעבוד נכון עם מחמצות יכול לשלוט ברמת החמיצות והטעם של הלחם, ואפשר להכין עם זה מגוון מאוד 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 גדול של לחמים. זה לא מתאים ללחמים עדינים מאוד, כמו חלה, כמו עוגות ודברים מתוקים יותר. אי אפשר להכין עם זה. בצקים עשירים עם ביצים וכאלה, זה לא מתאים להכין, אבל כן, כל סוגי הלחמים מכינים עם מחמצת שיעור, שאני קורא לה דווקא מחמצת שיעור כדי להבדיל אותה מהמחמצות הקודמות שהזכרנו לגבי שמרים.
מחמצת שיעור, אנחנו נדבר פה על קצה המזלג, על איך מכינים אותה. זה תהליך ארוך ומורכב, עם המון המון דקויות, אבל באופן כללי אנחנו עובדים בתהליך מאוד מאוד טבעי. אנחנו מערבבים קמח ומים, לפעמים איזשהו זרז טבעי, כמו פירות וכאלה, ונותנים לזה ליצוס במשך שבוע, מטפלים בזה במשך השבוע, לא נותנים לזה לעמוד ככה. תיקחו תערובת כזאת, תנו לה לעמוד במשך שבוע, תקבלו עובשים, וזה תהליך שעובר איזשהו טיפול כמעט יומיומי. אנחנו מתחזקים את המחמצת באופן קבוע, זאת אומרת גם כשהיא לא פעילה וגם כשהיא פעילה בסוף אנחנו מתחזקים אותה על ידי הוספה של קמח ומים באופן קבוע, בתדירות של פעמיים ביום עד פעם בשבוע. זה מאוד תלוי בהמון המון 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 גורמים. כשרוצים להכין לחם מהמחמצת, באופן עקרוני לוקחים כמות מסוימת מהמחמצת, מוסיפים אותה לבצק, לשים את זה, והבצק יתפח. כמו שאמרנו, מאוד לאט, אבל הוא יתפח. התהליך הזה, כמו שאמרתי, הוא מאוד מורכב, יש עליו המון המון שיטות והמון תורות והמון תיאוריות, אבל הוא בהחלט אפשרי, ובסופו של דבר הלחם שיוצא בסוף הוא לחם מאוד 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 טעים ומאוד מאוד מיוחד. אנחנו נעבור, בעצם סקרנו את ארבעת הסוגים הקלאסיים של המחמצות. אנחנו נדבר עכשיו על בעצם מה קורה בתעשייה. זאת אומרת, כשאנחנו הולכים לקנות לחם אפוי, איך אנחנו יודעים איך הכינו אותו, ממה עשו אותו, ומה בעצם יש בו, כי יש המון המון הבדלים במושגים, ובעצם כיוון שיש הבדלים בהגדרת המושגים בין האופים השונים ובין המסורות השונות, ומי שאומר מחמצת מתכוון למשהו כזה והוא אומר מחמצת מתכוון למשהו כזה, בסופו של דבר אפשר להגיד הרבה דברים ובלי באמת לתאר מה קורה בלחם. בנוסף לזה גם אין הגדרה רשמית בחוק או בעולם המקצועי למה זה אומר כל דבר, ולכן נוצרו פרצות שאפשר בעצם להשתמש במושגים שונים כדי לתאר את הלחם, כדי להגדיל את המהירות שלו, ולא בהכרח הלקוחות מבינים בדיוק מה קורה בלחם. אז בעצם ככה, מה קורה בחוק? החוק לסימון מוצרים אומר ככה: כל סוגי המחמצות שציינו קודם, גם מחמצות מבוססות שמרים, פוליש, סטארטר וביגה, וגם המחמצת שיעור, כולם נחשבות למחמצת, וגם אם השתמשתי באחד מהם, ניתן לכנות את זה מחמצת. יש כאלה שלוקחים את הדבר הזה וממשיכים אותו הלאה גם למושג שיעור. אפשר לקרוא לזה גם שיעור. זה איזושהי מחלוקת, אבל אין הגדרה סופית בחוק, ולכן ניתן לכתוב את כל המושגים. אם מכינים לחם ממחמצת מבוססת שמרים, ומכינים מזה לחם, בלי להוסיף שמרים בשלב הלישה, מותר לכתוב על הלחם ללא שמרים. בסדר? זאת אומרת, לקחתי שמרים, יצרתי מהם נניח סטארטר, עשיתי מזה לחם, כשאני אורז את זה בתעשייה, מותר לי לפי החוק לרשום על זה שאין לזה שמרים, כי בהכנה של הבצק עצמו לא השתמשתי באבקה הזאת שנקראת שמרים, ולכן על פי החוק מותר לכתוב על זה ללא שמרים. כאשר יש לי לחם שמכיל גם מחמצת כלשהי וגם שמרים בבצק עצמו, ויש הרבה שעושים את זה, מותר לכתוב עליו שהוא לחם ממחמצת, לחם ממחמצת, לחם מחמצת, כל המושגים האלה. לפי החוק מותר לרשום עליו לחם מחמצת אפילו שיש בו גם שמרים. לפעמים גם מותר לא לכתוב השמרים ברכיבים, זה תלוי בכמות שהשתמשו. אז בעצם יש פה הרבה מאוד פרצות בחוק שאפשר לכתוב דברים שהם לא בדיוק מגדירים את מה שיש לנו בלחם. התמונה פה היא להמחשה בלבד, אני לא רוצה לדבר על אף חברה ספציפית, בסדר? מי שמכיר את החברה הזאת לא לקחת את זה אישי, אין לי מושג מה קורה במאפייה הספציפית הזאת. כשאנחנו קונים לחם מחמצת אנחנו יכולים להסתכל, אם זה מוצר מסומן ארוז ועם כיתוב, אז צריך לוודא, אם כתוב במפורש ללא שמרים, אז אתם יודעים שזה נעשה עם אחת מהמחמצות בלי הוספה של שמרים בכלל. אתם לא יכולים לדעת בשום צורה שהיא איזה סוג מחמצת מדובר. בדרך כלל עובדים בשיטה של הסטארטר, לפעמים גם פוליש.
על פי רוב, אני אציין את זה בערבון מוגבל, כי אני לא מכיר את כל החברות, אבל ממה שאני יודע, על פי רוב מדובר בסטארטר. לא ידוע לי על מאפייה שמוכרת מוצרים ארוזים בסופרים, שיש לה מחמצות שיעור בלחם שלהם. בדרך כלל המחמצות שיעור יופיעו במאפיות בוטיק. כשאנחנו קונים לחם ממאפיית בוטיק, אנחנו צריכים קודם כל לשאול מה קורה בלחם, האם יש שמרים בנוסף למחמצת. אל תשאלו איזה סוג מחמצת אתם משתמשים, כי כמו שאמרתי קודם, אם יענו לכם מילה וזה לא בהכרח יתאר את המחמצת שאתם מתכוונים אליה, ולכן תשאלו מה אתם עושים. אתם מכינים את המחמצת ערב קודם, אתם משתמשים במחמצת קבועה שלא מכינים אותה קודם, לתחקר אותם קצת מה בדיוק עושים, ולפי זה להבין לאיזה הגדרה שהגדרנו קודם זה מתאים, ואז תוכלו לדעת איזה מחמצת יש שמרים, או איזה מחמצת יש בלחם שאתם קונים אותו. בואו ניתן איזושהי סקירה על איך אתם יכולים להכין לחם מבסיס סטארטר, כמו שאמרנו קודם. נדבר קצת יותר על כמויות מדויקות. ראיתי גם ששאלתם על כמויות מדויקות, אני אמרתי ואני אגיד שוב, אני אתייחס לשאלות, אני פשוט לא עובר עליהן כדי לשמור על הרצף של ההרצאה, ואנחנו נעבור על השאלות ואני אענה עליהן מסודר, לא לדאוג. אז כן, המתכון הזה מופיע לכם גם בדפי סיכום ששלחנו לכם במייל. מי שלא קיבל או לא ראה את הדפי סיכום, זה אמור להופיע לכם בפאנל ניהול. יש לכם, מי שזה סגור, יש חץ קטן בצד, תפתחו אותו, אמור להופיע לכם בצד למטה הקובץ להורדה, פה עכשיו, אם לא קיבלתם אותה. אז בשלב הראשון אנחנו מכינים סטארטר. אני מכוון פה למתכון של קילו קמח בסופו של דבר, אז לא צריך הרבה מאוד. אנחנו מכינים כמות קטנה של סטארטר, 280 גרם קמח מלא, שזה 2 כוסות. קמצוץ שמרים יבשים זה כמות קטנה מאוד, אי אפשר למדוד פחות מגרם, ולכן פשוט לוקחים עם קצה הכפית קמצוץ של שמרים, מערבבים פנימה, מוסיפים סדר גודל של קצת פחות מכוס, 3/4 כוס בערך מים. זה צריך להיות בצקי אבל לא נוקשה מאוד. מערבבים את זה, לא צריך ללוש, לא צריך כלום. ברגע שזה אחרי ומעורבב, מכסים בניילון נצמד את הקערה, משתמשים בקערה שיהיה מקום לתערובת הזאת לצוס, כי היא תוססת מאוד. נותנים לזה לצוס לילה שלם בטמפרטורת חדר. אלא אם כן אתם עושים את זה בלילה ממש קיצי וחם, אז אפשר פחות מלילה, אפשר יותר קצר, אבל לפחות 6 עד 8 שעות שיעמוד בטמפרטורת חדר. אם אתם רוצים להכין בערב ולאפות בערב שאחרי זה, בבוקר שימו את זה במקרר, שלא יעלה עובש, אבל תנו לו לילה שלם לצוס בטמפרטורת חדר. ואז אנחנו עוברים לשלב הבא. אנחנו לוקחים קילו קמח לבן במקרה הזה, אפשר לעשות את זה גם מקמח מלא, פשוט להוסיף יותר מים, 2 כפות שטוחות של מלח גס, שזה 25 גרם, וסדר גודל של 650 גרם מים, שזה 2 ו3/4 כוסות. זה לא מדויק, לפעמים צריך קצת יותר, לפעמים צריך קצת פחות, תרגישו את הבצק שיהיה בסופו של דבר רך ונעים. אם אתם מערבבים את זה במיקסר, פשוט תערבלו הכל יחד. אם עובדים ידני, כדאי להוסיף את המים על הסטארטר ואז להוסיף את הקמח, זה יותר מקל מאוד על הערבוב. לשים היטב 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 עד שיש מקבלים בצק, ואז מכאן ממשיכים לעבוד בעצם כרגיל. אנחנו עובדים כמו לחם, אבל התפיחות שלנו יהיו סדר גודל של שעה ולפעמים יותר. אנחנו נותנים לבצק לתפוח עד שהוא ממש ממש גדול מהנפח המקורי, ואז אנחנו מחלקים אותו ל3 חלקים. כן, הכמות הזאת היא ל3 כיכרות גדולים ויפים של לחם. מכדררים לצורה של קר, מקמחים מעט, מניחים על תבנית, מכסים בניילון. עדיף לקמח קצת את הלחם כדי שלא ידבק או לפזר עליו גרעינים או כל מיני כאלה. נותנים לזה לתפוח שוב סדר גודל של שעה. זה מאוד מאוד תלוי בטמפרטורות, אם זה צהריים וחם מאוד אז יכול להיות שקצת פחות. לראות שזה מגיע ככה ממש כפול ממה שהיה בהתחלה, ואז עושים חריצים, אופים בתנור כמו שאופים לחם, מכה ראשונה של 240 מעלות, כלי מים חמים בתחתית,
אחרי 10 דקות, או שהופיע צבע כבר על הלחם, מוציאים את המים, מנמיכים טמפרטורה משמעותית ל-170, אופים עוד סדר גודל של 20 דקות, חצי שעה, מאוד מאוד תלוי בתנור, כל אחד, אל תיקחו את המספרים האלה באופן מדויק, כל תנור עובד אחרת, עד שהכיכרות מקבלים צבע מאוד מאוד יפה, קרום קשה, משקל טוב, משקל קל ולא כבד מדי, מעבירים לרשת, נותנים להם להתקרר, ואז פורסים ואוכלים, ואתם תקבלו תוצאה שהיא שונה לגמרי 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 מלחם שנעשה עם שמרים. נעשה איזשהו סיכום קצר בהשוואה של הלחם שמרים מול לחם ממחמצת שמבוססת שמרים ולעומת מחמצת שעור. לחם שמרים, ההתפחה שלו מאוד מהירה והטעם שלו תפל. את השמרים אנחנו כמובן קונים מוכנים מהסופר. אני אומר טעם תפל, אנחנו כולנו התרגלנו לאכול לחם קנוי עם כמעט בלי טעם, ואנחנו לא רגילים לאכול לחם עם טעם עשיר. ברגע שתתחילו לטעום, מי שכבר קונה וטועם ורגיל אז אדרבה, אבל מי שלא, להתחיל לנסות להרגיש את הטעם של הלחם. ברגע שאנחנו עוברים לעולם המחמצות אנחנו מקבלים לחם עם טעמים, לחם עשיר שאפשר לאכול אותו כמו שהוא אפילו בלי להוסיף שום ממרח, כי יש לו ממש ממש טעם. תחפשו את הטעם הזה, תנסו להרגיש אותו על הלשון. אז בלחם הרגיל פשוט לא מרגישים אותו. כשאנחנו עובדים על מחמצות מבוססות שמרים, ההתפחה היא קצת יותר איטית מאשר העבודה עם שמרים ממש. הטעם כמובן הרבה יותר עשיר, ואנחנו מכינים כל פעם את המחמצת לכל סט של אפייה שאנחנו רוצים, לא שומרים את זה באופן רציף וקבוע. לעומת זאת מחמצת שעור, ההתפחה היא כמובן הרבה הרבה יותר איטית, אנחנו מדברים בשעות. אנחנו מדברים על טעמים הרבה הרבה יותר חזקים, ואנחנו מכינים את המחמצת פעם אחת בחיים בעצם, ושומרים אותה באופן קבוע לאורך שנים. כן, יש מחמצות שמתהדרות בזה שיש להם מחמצת בת 100 שנה ויותר. לי אישית בבית יש מחמצת שהיא בת כמעט 10 שנים, שיצרתי אותה למסעדה שעבדתי בה בלוצ'אנה. וכן, ככה אנחנו עובדים. לא זורקים אותה אף פעם, בסדר? לא, זה משהו שפעם אחת חוויה להכין אותה, אחר כך פשוט מתחזקים אותה ושומרים אותה ומתפעלים אותה, וראיתי שכבר שאלתם על הדבר הזה, אז אני אתייחס לזה גם בשאלות, אבל לפני שאני אענה לשאלות שלכם, אנחנו נעשה איזושהי הפסקה קצרה לפרסומת, ואני אספר לכם על קורס מחמצות שעור שאנחנו פותחים ממש עוד מעט. זה בעצם קורס שאנחנו נלמד איך להכין מחמצת שעור. כמו שאמרתי קודם, מחמצת שעור זה משהו שמצריך הרבה מאוד לימוד, הרבה מאוד הבנה. זה לא מתכון ככה עושים, ככה יהיה, אלא משהו שמצריך תהליך שאנחנו חווים אותו, אנחנו עוברים אותו, אנחנו עוקבים אחרי התהליך ומתקנים בהתאם לתוצאות. זה משהו שצריך ממש ממש ללמוד אותו ולחוות אותו, זו חוויה מרתקת. ואנחנו נלמד בעצם להכין מחמצת שעור, נלמד לתפעל אותה ולתחזק אותה, ואיך גם כמובן להכין ממנה לחם. זה קורס שאני בונה ומתכנן כבר המון זמן. היה לי חלום מאוד מאוד גדול להוציא אותו, ושקלנו על הרבה מאוד אפשרויות איך ללמד אותו ואיך לעשות אותו בצורה שתהיה באמת אפקטיבית, בצורה שבאמת יהיה אפשר להכין, ובנינו את הפורמט הזה של שיעורים שנעשים באינטרנט כמו ההרצאה הזאת, אבל עם תמיכה וליווי צמוד, כך שבשבוע הראשון אנחנו לומדים איך להכין מחמצת ויוצרים אותה שלב אחרי שלב. שבוע הבא אנחנו לומדים לתפעל אותה ולטפל בה, ובשבוע השלישי כבר מתחילים להכין ממנה לחם. זה קורס מעשי עם ממש משימות כל סוף שיעור. אתם תקבלו הנחיות לביצוע יום אחרי יום, כולל מעקב צמוד, כך שבעצם עד סוף הקורס תוכלו לאפות בעצמכם לחם ממחמצת שעשיתם בעצמכם. וכיוון שזה משהו חדש ומיוחד, אנחנו רוצים לאפשר אותו ממש לכולם, אז לפחות לכמה שיותר, אז אנחנו עושים אותו מבצע מאוד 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 מיוחד ל-24 שעות בלבד. אני מעלה לכם עכשיו לתיבה של הצ'אט של השאלות קישור, תיכנסו, תראו את המבצע, אתם מוזמנים לנצל אותו. זה באמת ל-24 שעות בלבד, תוכלו לא מהרגע להרגע להתייעץ עם הבעל או האישה
ואז לנצל בכל זאת את המבצע הזה. הקורס יתקיים במוצאי שבתות, השיעורים, אבל יהיה אפשר גם לראות את ההקלטות אחרי זה. וכל הפרטים אנחנו שולחים בדקות הקרובות, אנחנו נשלח לכם שוב את הקישור עם עוד פרטים במייל. עם המייל הזה כמובן יהיה גם את הקישור שציינתי לפני כן של המתכון שאמרתי שאני אשלח לכם. אז זה הקורס מחמצות שיעור, ואתם יותר ממוזמנים להצטרף. מי שיש עליו שאלות ספציפיות יכול לשאול או לשלוח אותם, לכתוב אותם פה ואני אענה עליהם, ואפשר גם לשלוח במייל ואני אענה באופן נקודתי. אני אשמח ממש ממש לראות אתכם בקורס הזה. עכשיו בואו נעבור על השאלות, אני אתחיל ככה מההתחלה, אני אזכור אותם. הגיעו המון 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 שאלות, אז אני אתייחס באופן כללי לתשובות. אם מישהו מרגיש שפספסתי, תשאלו שוב, אני אשתדל לענות על הכל. אז ככה, האם ניתן להקפיא מחמצת? התשובה היא כן, כל סוגי המחמצות אפשר להקפיא. איך מפשירים אותה? אחר כך פשוט נותנים לה להפשיר טמפרטורת חדר עד שהיא מפשירה לגמרי לגמרי לגמרי, נותנים לה עוד כמה שעות לעמוד, להתחיל לפעול, להתחיל לצוס, ומשם ממשיכים לטפל בה כרגיל. בדרך כלל מחמצת קפואה עד שהיא פעילה ממש ואפשר לאפות ממנה לחם, זה סדר גודל של יומיים עד 3 ימים. זאת אומרת, מי שמקפיא מחמצת ייקח בחשבון שלא מיד אחרי ההפשרה יהיה אפשר להכין ממנה לחם, אבל בהחלט אפשר, וכבר ראיתי שיש שאלות בסוף לגבי פסח. אז כן, מה שאני עושה בפסח, אני מקפיא את המחמצת במקפיא נפרד, ומוכר, עושה מכירת חמץ על המחמצת הזאת. לדברים האלה נועדה מכירת חמץ, בדברים שהם מה שנקרא הפסד מרובה. אז כן, עושים מכירת חמץ רשמית ומסודרת, ואחרי פסח מחזירים אותה לפעילות, ויומיים אחרי החג כבר אפשר לאפות שוב לחם. שאלה חשובה מאוד, שלא ממש התייחסנו אליה, יש הרבה אנשים שאסור להם שמרים מסיבות בריאותיות כאלה ואחרות. השאלה היא, האם מישהו שאסור לו שמרים, אסור לו גם מחמצת מבוססת שמרים? והתשובה היא, לפעמים כן ולפעמים לא. זאת אומרת, יש אנשים שאסור להם שמרים מסיבות דיאטה וכאלה, ואז בעצם לחמים שנעשו ממחמצות מבוססות שמרים הם כן בסדר ואפשר לאכול אותם. יש אנשים שיש להם ככל הנראה רגישות לתוצרי לוואי שהשמרים יוצרים, ואז אין הבדל אם הצסתי את הלחם עם מחמצת מבוססת שמרים או עם שמרים עצמם, החיידק הזה נמצא שם ויש רגישות אליו, ולכן גם מחמצת מבוססת שמרים היא בעייתית. אני לא רוצה להיכנס לכל הדקויות האלה, כי יש המון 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 הנחיות שונות לכל אחד. מי שקיבל הנחיה מגורם מטפל כזה או אחר לא לאכול שמרים, שישאל באופן ברור האם לחם שהוצס על ידי מחמצת שמבוססת שמרים זה בסדר או לא, כי אני יודע שיש מקומות שזה אפשרי, יש מקומות שזה לא אפשרי. אז פשוט לשאול את מי שאמר שאסור. באיזה טמפרטורה משאירים את הבצק? באופן כללי, כשאני אומר התססה או התפרה, אני מתכוון לטמפרטורת חדר. קירורים אנחנו עושים רק כשאנחנו מאוד מאוד רוצים לעכב או לדחות את העבודה. זאת אומרת, במחמצות מבוססות שמרים בדרך כלל אנחנו עובדים בטמפרטורת חדר. כן, בשיא הקיץ, מקומות חמים מאוד, בצהריים אני אשים אותו לזמנים קצרים של שעה, חצי שעה במקרר, כדי שלא יטפח יותר מדי, שלא יחמיץ מדי, אבל באופן כללי אנחנו משאירים בטמפרטורת חדר. צריך לדעת שבמקרר, בעיקרון, בצקים לא תופחים, כמעט ולא תופחים. הם תופחים בקצב מאוד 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 איטי, ולכן אנחנו משתמשים בו רק כשאנחנו רוצים ממש לעכב את התהליך. כמו שאמרתי קודם, אני מכין סטארטר בערב, רוצה להשתמש בו בערב שאחרי זה, אני אתן לו לילה לצוס בטמפרטורת חדר, ואחרי זה במשך היום אני אשים אותו במקרר. הערת אגב, כשאנחנו עובדים עם מחמצת שיעור, אנחנו מזגזגים המון בין טמפרטורת חדר למקרר, בהתאם למתי נרצה לעבוד עם המחמצת בפעם הבאה, ובאיזה קצב נרצה שהיא תצוס, אז שם יש לנו אפשרות משחק. באופן כללי, במחמצות מבוססות שמרים, אנחנו עובדים עם טמפרטורת חדר. אני כן אשים לב לטמפרטורה בסביבה. אם מאוד חם באזור, אני אקצר את משך התסיסה
במקום לשים את זה במקרר. איך מודדים חצי גרם שמרים? אמרתי קודם, קשה מאוד למדוד, ולכן אנחנו פשוט נעבוד על בערך. כפית שמרים היא סדר גודל של 3-4 גרם, לפעמים פחות תלוי בגודל של הכפית, ולכן פחות מרבע כפית זה גרם. רבע כפית זה בערך גרם, אז ממש קמצוץ על קצה הכפית. כשאומרים תסיסה, האם כוונה פתוח או סגור, איך מונעים החמצה או קלקול? אנחנו סוגרים בניילון נצמד כדי שלא יתייבש. לפעמים זה מתנפח מאוד, אז צריך פשוט לפתוח קצת שיצאו הגזים ולסגור. איך לא מונעים החמצה או קלקול? מה שקורה בתהליך זה החמצה, זה סוג של קלקול וזה בסדר, זה תקין, זה המטרה שיקרה. ברגע ששמנו שם שמרים, השמרים האלה יצסו, נקבל טעם חומצי, זה חלק מהרעיון, זה העניין של המחמצת, לא נקבל שם עובשים בדרך כלל, אנחנו לא מדברים על סדרי גודל כאלה ארוכים, והשמרים בעצמם מונעים הופעה של עובשים בפרקי הזמן הזה. כשאנחנו מגיעים לדברים של כמה ימים, אז יכולים להופיע עובשים. במחמצות מבוססות שמרים בדרך כלל לא יקרה לנו בעיות של קלקולים חיידקיים. שאלה חשובה מאוד, האם אפשר להכין מחמצות מקמחים מלאים? התשובה היא כן. כל מה שאמרנו עכשיו, גם על מחמצות מבוססות שמרים וגם על מחמצות שיעור, נכון לגבי כל הקמחים. אין הבדל. כל קמח שאפשר להכין ממנו לחם, אפשר להכין ממנו מחמצות ולעשות מהם לחם. כשאני עבדתי אצל תומר, היה לנו גם סטארטר, גם פוליש, וגם מחמצת שיעור מקמח לבן, ומחמצת שיעור מקמח מלא, ומחמצת שיעור מקמח כוסמין, ומחמצת שיעור מקמח שיפון. אז, ואפשר, השילובים שלהם השילובים השונים שלהם יוצרים לחמים מאוד מאוד טעימים. זאת אומרת, אפשר להכין מחמצת מקמח מלא ולעשות איתה לחם מקמח לבן, ואפשר להכין ולשחק בעצם עם כל הדברים האלה, וזה יוצא דברים מאוד מאוד מיוחדים ומאוד מאוד טעימים. הרבה מהמשחק של הטעם והצבע בלחמים הוא עובד על משחק של מחמצות שונות וקמחים שונים בין הלחם למחמצת. זאת אומרת, לא חייבים דווקא שהמחמצת תהיה בקמח של הלחם. וכן, התשובה היא בהחלט כן, אפשר להכין את אותו תהליך, כל מה שאמרנו נכון לכל סוגי הקמחים. כמה זה המון זמן בהקשר של הביגה? אז אמרנו סדר גודל של 8 עד 16 שעות, תלוי בתהליך. מי שמתעניין בביגה יותר, תחפשו הנחיות ללחם, מה שנקרא לחם פראי. יש לזה הרבה מאמרים באינטרנט, תהליך מאוד מאוד נחמד, זה בדרך כלל 18-16 שעות, ויוצא לחם מאוד מאוד מיוחד. דיברנו על מקרר. למחמצות, האם צריך שמרים טבעיים, לחים או יבשים? אז גם השמרים היבשים וגם השמרים הטריים, כולם שמרים טבעיים, בסדר? כשאומרים שמרים, מתכוונים לשמרים האלה, אין הבדל מבחינה ביולוגית בין השמרים הלחים, הטריים או לשמרים היבשים. כל מה שאמרתי פה היום מתייחס לכמויות של שמרים יבשים ולא של שמרים טריים. באופן כללי, בבית אני ממליץ לעבוד עם שמרים יבשים, זה יותר נוח, יותר פרקטי ויותר זול. אין הבדל מבחינת הבצק, השמרים הם אותם שמרים בכל המצבים. האם אחד הבצקים האלה מתאים במיוחד ל-English Muffins? אני לא לגמרי מכיר את ה-English Muffins, אז אני לא יודע להגיד. בסדר, צריך לראות את המתכון ולהחליט. בדרך כלל אם יש מתכון שעובד על שמרים ואני רוצה להחליף אותו למחמצת מבוססת שמרים, אני אעבוד עם סטארטר. בדרך כלל, פשוט לעשות סטארטר מאותו קמח של המתכון, אבל יש מקומות שנעביר דווקא לפוליש. צריך לראות, אז את מוזמנת לשלוח לי את המתכון ואני אגיד לך מה מתאים. האם אפשר להכין מחמצת מביו צידופילוס? אני לא מכיר את התכונות שלו, אבל אם אני התעסקתי איתו פעם, אני לא זוכר, למדתי עליו, אבל אני לא זוכר בדיוק את התכונות שלו, צריך לראות את התכונות. אם הוא מפרק את הסוכרים של הקמח והוא לא צריך אנזימים נוספים, אז כן, אז אפשר. צריך להכיר אותו קצת. בעיקרון, באופן כללי, מה שמתפתח במחמצת זה טבעי, אנחנו לא לגמרי יודעים את זה, אבל באופן עקרוני, מה שמתפתח במחמצות שיעור זה בעיקר חיידקים ממשפחת הלקטובצילוסים למיניהם.
את הביואצידופילוס אני לא מספיק מכיר. ככה, אוקיי, אני אקריא את השאלה. אני משתמשת במחמצת שיעור לפי הנחיה של תומר בקמח מלא. הלחם תופח ומתקבל יפה, אבל הוא כבד מאוד בניגוד ללחם של תומר. מה ניתן לעשות כדי שהלחם יהיה קל ואווירי יותר? זה לא עניין של המחמצת, זה עניין של המים. פשוט לשים קצת יותר מים בבצק. הבצק צריך להיות, כבר בשלב הבצק לא צריך להיות כבד. בסדר? זאת אומרת, יכול להיות שאת צריכה פשוט להוסיף קצת יותר מים למתכון, וזה אמור להסתדר. אגב, אני לא יודע מה ההנחיות שתומר מחלק בטלוויזיה כשהוא מתראיין. בסדר? לא בהכרח שאלה הכללים שאני עבדתי איתו במאפייה, בסדר? אז לא לגמרי יודע למה הכוונה בהנחיות של תומר, אבל אם הלחם יוצא כבד זה בדרך כלל, לא בהכרח, אבל בדרך כלל דווקא עניין של כמות מים בבצק, אם את אומרת שהוא תופח יפה. אז השאלות האלה כבר ענינו. כמה מים וכמה קמח שמים כדי להכין מחמצת שיעור, ובשבוע הראשון כל כמה זמן מוסיפים מים וקמח. הדבר הזה גמיש מאוד מאוד מאוד. כל מקום שיהיה הנחיות מדויקות זה לא נכון, כיוון שזה מאוד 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 משתנה, מאוד מאוד גמיש, לפי איך שהמחמצת מגיבה, ככה אני אחליט בהמשך אם לעשות אותה יותר רטובה או פחות רטובה, באיזה תדירות. בדרך כלל בימים הראשונים אנחנו מטפלים ב3, 4, אפילו 5 פעמים ביום, ואחר כך פעמיים ביום, אבל זה לא מדויק בכלל. אנחנו עוקבים אחריה ובודקים איך היא מגיבה, ולפי זה מחליטים איך לשחק איתה. מחמצת שיעור אין לה הגדרה מדויקת של היא צריכה להיות מאוד נוזלית או צריכה להיות מאוד עיסתית. זה דבר מאוד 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 גמיש, זה משהו מאוד מאוד טבעי שמתפתח, משהו חי שאנחנו לומדים אותו ופועלים על פי מה שהוא צריך. בסדר? זה בדיוק בשביל זה נועד הקורס, כדי ללמוד את הדברים האלה ולדעת איך לתפעל את המחמצת תוך כדי העבודה. אוקיי, יש פה הרבה שאלות על סוגי קמחים, אני מניח, עניתי עליהם, נכון? כן, אמרת שכל המחמצות מתאימות לכל סוגי הקמחים. כמובן, בהתאם לקמח, זאת אומרת, קמח שיפון, תנסו להכין ממנו לחם, בפני עצמו הוא יהיה כבד וקשה מאוד לאכול אותו. זאת אומרת, אל תנסו להכין לחם עם 100% שיפון בבית, גם אם תעשו את זה עם מחמצות, זה יצא כמעט בלתי אכיל. אבל עם תערובות קמחים זה יוצא מצוין. כוסמין 100% יוצא נהדר עם מחמצת, וחיטה כמובן גם מלא גם לבן, עובד כולם אותו דבר. את הסטארטר, כן, התשובה היא כן, אפשר להכין לא קראתי את השאלה. השאלה היא אם אפשר להכין את הסטארטר מקמח לבן, אז אמרנו כן, אפשר להכין מקמח לבן או עם קמח מלא. פשוט להתאים כמויות של מים. אם אתם רוצים להכין את הסטארטר מקמח לבן, שימו קצת פחות מים. הסטארטר צריך להיות עיסתי כבד, אבל לא יבש מדי. איך חורצים את הלחם בלי שהוא יאבד מהנפח? אז התשובה היא בעדינות, עם סכין חלקה וחדה מאוד, בתנועות מאוד מאוד מהירות. לא לפחד, וזה עובד בסדר. טוב, יש פה הרבה שאלות לגבי פסח, אז אני אגיד שוב, מחמצת היא חמץ גמור בפסח, ומה שעושים בפסח, אנחנו מקפיאים אותה ועושים מכירת חמץ באופן רשמי, עם רב מסודר, רב מוכר, כן, לא לעשות, אם יש לכם מחמצת, תעשו מכירת חמץ תקנית, וזה תופס לכל הכשרויות, זה תופס לחלוטין, שום בעיה, בדיוק בשביל זה נועדה מכירת חמץ. בפסח מקפיאים אותה, לא זורקים מחמצת בפסח, זה אובדן גדול. מחמצת זה תהליך מאוד ארוך של יצירה והשקעה, וככל שהיא מתפתחת עם השנים, היא הרבה יותר טובה והרבה יותר מיוחדת, אז לא זורקים אותה אף פעם בפסח. וכן, מחמצת עושים פעם אחת בחיים. מי שנהנה מזה, כן, זה כיף גדול להכין מחמצת, אז אפשר להכין אותה, אבל בעיקרון מחמצת מכינים פעם אחת בחיים. השאלה לגבי ההקלטה של ההרצאה הזאתי, אנחנו בעזרת השם נעלה אותה
לאינטרנט ונשלח לכם אותה, נשלח קישור מחר כדי שתוכלו לצפות שוב. מי שהיה לו קיטועים, ראיתי שכמה אנשים כתבו שהיה קצת קיטועים בסאונד, זה בגלל שהיה הרבה מאוד אנשים, המערכת היה לה קצת כבד, אז מי שלא שם לב, מי שפספס משהו, אפשר נעלה את ההקלטה, תוכלו לראות. בתמונה של הכיכר לחם בפרסומת מפוזר משהו על הכיכר, מה זה? זה קמח, זה פשוט קמח. אם תוכל להסביר את היתרונות הבריאותיים בלחמי מחמצת בדגש על שיעור. אז הנושא של הבריאות במחמצת הוא נושא עם המון מחלוקות. באופן כללי אפשר להגיד שכל דבר שהוא נעשה בצורה טבעית יותר הוא יותר בריא, אבל אי אפשר להתכחש לעובדה שגם שמרים זה תהליך טבעי. אז יש על זה המון דיונים והמון מחלוקות. אני לא כל כך רוצה להיכנס לנושא של הבריאות, כי יש גדולים וטובים ממני שחקרו את הפן הבריאותי של זה. זה בהחלט לחם שהוא מתעכל יותר לאט ומשביע הרבה יותר. אז קודם כל בצד התזונתי אנחנו מרגישים הבדל כשאנחנו אוכלים אותו. ההבדל מבחינתי, כשאני אוכל לחם ומכין לחם שיעור, אני יודע להגיד שהוא הרבה יותר טעים, הרבה יותר טבעי ומיוחד, ומי שלומד לאכול לחם שיעור פשוט מתאהב בו. זאת אומרת, זה משהו שאני לא מכין כל יום לחם שיעור, אבל זה בהחלט אחד הדברים המיוחדים ביותר. שוב, בנושא של היתרונות הבריאותיים, יש כאלה שהפריזו בזה מאוד ואמרו שזה פי כמה וכמה יותר בריא מלחמי שמרים. עם כל ההיכרות שלי עם הביולוגיה של השמרים, אני לא יודע להצביע על הבדלים מאוד משמעותיים, אבל בהחלט יש, בעיקר ברמה התזונתית. האם שיעור יכול להתקלקל כשחם מאוד? שיעור יכול להתקלקל, אבל כמעט תמיד אפשר לתקן אותו. זאת אומרת, כמעט זה נדיר ששיעור מתקלקל ברמה שאני זורק אותו ומכין חדש. מי שיודע לעבוד נכון עם שיעור, יודע לתקן אותו גם כשהוא התחיל להתקלקל. יש פה כמה שאלות על הקורס האינטרנטי. כל שיעור אינטרנטי סדר גודל של שעה, זה בהתאם לכמות השאלות. חצי שעה עד שעה, תלוי בשאלות שיהיו. ואחרי זה יש שיעורי בית, לעשות דברים בבית לאורך השבוע. בשבוע הראשון זה קצת יותר אינטנסיבי, בשבועות האחרים זה קצת פחות. אבל יש לכל מי שנרשם לקורס, יש אחר כך את ההקלטות של השיעורים למשך 3 חודשים אחר כך. אפשר לצפות שוב בשיעורים, לחזור על דברים ששכחנו, לשאול שאלות. זה דברים, זה המון ידע, המון מקרים וסיטואציות, וצריך פשוט לתרגל את זה. אז בדיוק בשביל זה אנחנו עושים דגש על הליווי. אז אני חושב שעניתי פה ככה על השאלות שעלו על הקורס. אם אני רואה עוד אז אני אענה עליהם. האם אפשר להשתמש בקערת התפחה? כן, כל כללי האפייה, כל שיטות האפייה של הלחם מתאימות לכל הטכניקות של ההצבחה. אין הבדל בין צורת איך הבצק תופח לטכניקה שבה מטפיחים בסלילה או בקערה או באופן טבעי, לא טבעי, פתוח. איך יוצרים צורה של בגט בבית? וואו, קצת קשה להסביר בעל פה. באופן כללי מקפלים את הבצק על עצמו כמה פעמים עד שנוצר מלבן, נותנים לו לנוח טיפה ומגלגלים לבגט ארוך. קצת קשה לי להסביר את זה בעל פה, יש מלא סרטונים על זה ביוטיוב שמדגימים. איך מוסיפים אגוזים וכדומה ללחם? פשוט מערבבים אותם פנימה, לא צריך לקמח, לא צריך שום דבר. ללוש את הבצק עד שהבצק מרגיש חלק וגמיש, ואז לערבב פנימה את התוספות שאתם רוצים. יש פה שאלה, לא לגמרי הבנתי אותה, האם השמרים הם סינתטיים? והתשובה היא כמובן לא, שמרים זה דבר טבעי. איי-די לגבי ביואצידופולוס, הוא מקור מצוין ליוגורט, נכון, הוא עובד, אוקיי, אז אני יודע מה הכוונה. אם יש לך תרבית של ביואצידופולוס, אני לא מאמין שהיא תטפיח לך בצק,
אבל כן אפשר להשתמש במקורות חלביים כמו מי גבינה וכדומה ליצירה של מחמצות כמקור של בצילוסים. למיטב הבנתי, אם אני מבין אותך נכון, אז האצידופילוס לא יצפיח בתא הבצק. אוקיי, המתכון שהראיתי בהרצאה ללחם עם סטארטר, האם זה בגט פוליש צרפתי? לא, זה לחם סטארטר. עשינו הבדל בין סטארטר לפוליש, זה שני דברים שונים. את הפוליש אמרתי, אתם תקבלו, זה משהו שכבר פרסמנו באתר, אנחנו נשלח לכם קישור ישיר לבגט פוליש במייל, הוא אמור היה כבר להגיע אליכם למייל. מי שלא ראה את זה, תכנסו לאתר שלי, תעשו חיפוש בגט ותמצאו את זה שם. יש שם בדיוק הנחיה איך לעשות בגט פוליש צרפתי בבית, נורא נורא כיף, נורא נורא טעים. אוקיי, שאלה נחמדה לחלות, שאלה כללית על חלות עם שמרים יבשים. התפיחה בשלב מסוים נהיית לצדדים ולא כלפי מעלה, והחלות יוצאות נמוכות. בדרך כלל זה בגלל שאין מספיק התפחה ראשונה. הבצק בשלב הראשון ככל הנראה לא תפח מספיק זמן. יכולות להיות לזה השלכות אחרות, צריך לנתח בדיוק מה קרה שם, אבל זה הסיבה הקלאסית. דבר שני, יש סימני מתיחה או קריאה בקליעה, וזה בדרך כלל סימן לחוסר בתפיחה שנייה. זאת אומרת, גם התפיחה הראשונה של הבצק וגם התפיחה השנייה של החלות, ככל הנראה אצלך קצרות מדי. יכול להיות שקר יותר או שאת לא שמה מספיק שמרים, יכול להיות לזה השלכות, סיבות אחרות, אבל זה בדרך כלל מה שקורה. לחם גיאורגי, לבש או חצ'פורי, איזה מחמצת מומלצת? אני לא לגמרי זוכר, נתקלתי בהם פעם, אני חושב שזה יותר דומה לפוליש מאשר לסטארטר, אבל אני לא לגמרי בטוח. אז כן, זאב, אני מתנצל, צריך לראות את המתכון. אני אשמח אם תשלח לי אם יש לך מתכון ספציפית, שלח לי ואני אגיד לך בדיוק מה עדיף. לדעתי פה דווקא יותר מתאים פוליש. באיזה כלי שומרים מחמצת וכמה שנים? אז מחמצת שיעור, שומרים אותה בכלי פלסטיק בהתאם לגודל של המחמצת שאנחנו מחזיקים, זה כמובן תלוי בכמה אנחנו אופים בבית, וזה נשמר לאורך ימים ושנים, בסדר? זה בעיקרון, לא מפסיקים לשמור אותו. יש מאפיות שיש להם מחמצת בת מאות שנים. נכון, יש פה הערה מאוד מאוד חשובה. מה שלא יהיה כשאנחנו מכינים לחם בבית, בין עם שמרים, בין עם מחמצות, אנחנו יודעים מה נכנס לתוכו, ולכן הוא הרבה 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 יותר בריא מלחם שנעשה באופן תעשייתי. כמובן יש פה הבדל בין מאפיות בוטיק למאפיות תעשייתיות, אבל בשני המקרים אין לנו מושג מה באמת שמו שם, וכשאנחנו מכינים לחם בבית הוא תמיד יהיה בריא יותר, כי אנחנו יודעים מה בדיוק היה שם. מחמצת שיעור, איפה שומרים אותה בכל הזמן הזה של לאורך שנים? תלוי בשימוש. אם אופים כל יום אז תהיה מחוץ למקרר לאורך ימים ושנים. אם אופים פעם בשבוע רוב הזמן היא תהיה במקרר. אם אנחנו אופים רק מדי פעם היא תהיה רוב הזמן במקפיא. מאוד מאוד תלוי באופן השימוש איתה, ולכן אנחנו משנים את צורת האחסון בהתאם לשימוש בה. יש פה הערה חשובה ואני אצטט אותה כי אני מסכים איתה לחלוטין. שאלות בהלכות או ברפואה, נא להפנות לגורמים בהלכה או ברפואה ולא לאופה. נכון, אני אופה וקונדיטור, אני לא רופא ואני לא רב, אני אומר דברים מהידע שיש לי והוא לא בהכרח מבוסס, אז זה נכון בהחלט. כל מה שקשור לרפואה ולהלכה שואלים גורם מוסמך. אוקיי, חנה, יש פה הערה שכתבת לגבי השמרים התעשייתיים שהם כל כך חזקים שלא לגמרי מתים בחום של האפייה, ולכן יש שאריות בלחם. התשובה היא שזה לא נכון בכלל. אין שום סיכוי בעולם ששמר כלשהו שורד 90 מעלות של אפייה, אלא אם כן הלחם נשאר בצק במרכז. אם הלחם אפוי לגמרי,
אין שום שמר שמסוגל לשרוד טמפרטורה כזאת לאורך זמן כזה. זה לא אפשרי. זה, זה דווקא הדבר שלמדתי אותו, הנושא של מיקרוביולוגיה, וזה לא ידוע לי על שמר. יש חיידקים אחרים שמסוגלים לשרוד את הטמפרטורות האלה, אבל זה לא שמרים. אה, האם אפשר להשתמש באופי לחם עם מחמצות? התשובה היא כמובן שלא. לאופי לחם יש פרקי התפחה מאוד מאוד קצרים, והוא לא מתאים למחמצת שיעור. למחמצת שיעור אנחנו זורמים איתה, זאת אומרת יכול להיות שיום אחד אני אפה איתה לחם וזה ייקח לי 5 שעות, ויום אחד אני אפה איתה לחם וזה ייקח לי 10 שעות. זה גמיש ומשתנה, ואנחנו חייבים לעבוד לפי הלחם, ולא אי אפשר לעבוד עם תוכניות מוגדרות מראש כמו עם אופי לחם. האם ניתן לקנות מחמצת שיעור? לא ידוע לי על מקום שמוכר. אחרי שמאכילים מחמצת שיעור, האם צריך לתת לה ליצוס בחוץ ואז להכניס למקרר, או ישר למקרר עד הפעם הבאה? שוב, כל נושא של הטיפול במחמצות שיעור הוא גמיש מאוד מאוד מאוד. לפעמים אנחנו נעשה ככה ולפעמים אנחנו נעשה ככה, מאוד מאוד תלוי מתי תהיה הפעם הבאה ומה קצב התסיסה וכמה החזקה המחמצת. שוב, בגלל זה אמרתי, בגלל זה נוצר הקורס הזה. הקורס הזה של 4 מפגשים הוא כיוון שאין פתרונות קסם. מחמצת שיעור זה משהו שצריך ללמוד ולהכיר אותו טוב טוב טוב. אי אפשר לעבוד לפי כללי אצבע. זה משהו שצריך לחוות אותו וללמוד אותו ולהתנסות ולשאול ולקבל תשובות וככה לעבוד איתו, כי כל פעם אנחנו נשנה את צורת העבודה בהתאם לכל התנאים. וברגע שמכירים את החוקים ומבינים אותם, אז יודעים להחליט לבד מה לעשות בכל מצב. שאלה, האם יהיה מצב שיהיה קורס מעשי? והתשובה היא, זה הקורס הכי מעשי שאני יכול לעשות. זאת אומרת, בקורסים פרונטליים היה לנו ניסיונות כבר בעבר לעשות קורס פרונטלי של מחמצות. הבעיה היא שמחמצות זה פרקי זמן מאוד מאוד ארוכים, זה תהליך מאוד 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 ארוך. במפגש פרונטלי, מה שאנחנו נעשה, אנחנו בעצם נלמד את התיאוריה ונתרגל אותה בבית. ולכן במקום ליצור מקום שבו נצטרך להגיע אליו ולהיפגש ולעשות את אותו דבר בסופו של דבר, אנחנו נפגשים פה באינטרנט, לומדים את החוקים ועושים את הכל באופן מעשי בבית. אתם תתרגלו בבית שלכם, במטבח שלכם, על המחמצת שאתם תיצרו בעצמכם. אתם תתקשרו איתי אם צריך אז כל יום במייל, ואם יש דברים, תקלות אז ב-SMS, ואנחנו נבנה באופן ממש יד ביד, נבנה את המחמצת, נטפל בה ונלמד להכין ממנה לחם, כך שלא יהיה מצב שבאתם לקורס הפרונטלי המעשי וזה עבד, ובאתם חזרתם הביתה ומשהו מתפקשש. הרעיון לקורס הזה הוא נבנה בדיוק באופן שלדעתי הכי הכי נכון והכי פרקטי ללמוד למחמצות שיעור, כדי באמת להכין מזה לחם בסוף. שאלה לגבי מחמצות עם שמרים, האם גם הם נשמרים לאורך זמן? כן, אבל לא הרבה מאוד זמן. אפשר להכין סטארטר ולהשתמש בו 2-3 אחרי זה, כמובן לשמור אותו במקרר. מה שעושים במקומות שאופים הרבה מאוד, נגיד אצל תומר, שהיינו משתמשים בדברים מסוימים בסטארטר, אז כל סוף יום היינו לוקחים את הסטארטר שנשאר ומכינים עליו את הסטארטר החדש עם תוספת של קמצוץ שמרים, בעצם לא זורקים לפח את מה שנשאר, וזה ממשיך לצוס עם הסט הבא. אבל אם נשאר, אבל לא לשמור אותו בעיקרון יותר מ3-4 ימים במקרר, זה אחר כך חמוץ מדי. איך, איפה פספסתי את זה? איך ממתיקים את המחמצת כדי שלא יהיה חמוץ? אז בואו נעשה סדר. הוספה של סוכר לא מעדן את החמיצות, לחם מחמצת הוא חמוץ, במיוחד מחמצת שיעור, וכשנלמד על המחמצת שיעור בקורס אני אסביר איך אנחנו יכולים עם המחמצת לשלוט בטעם הסופי של הלחם. אפשר להגיע גם ללחם שעם חמיצות מאוד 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 עדינה וכמעט לא מורגשת, ואפשר להגיע ללחם עם חמיצות מאוד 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 גבוהה. זה משהו שאנחנו, כשהמחמצת כבר פעילה, אנחנו יכולים לשלוט בו לפי המתכון ולפי האופי של המחמצת שאנחנו ניצור לה. אוקיי, אז את זה אני חושב שענינו. האם כל לחם צריך שיהיה לו קול חלול שנוקשים על התחתית שלו? מה זה אומר אם אין קול חלול? זה שני דברים, או שהקרום מאוד מאוד דק וזה יכול להיות וזה בסדר, או שזה אומר שהוא לא נאפה מספיק.
בעיקר אל תבדקי לפי כל חלול, כי זה משהו שצריך להכיר אותו, פשוט לבדוק שהלחם לא מרגיש כבד. מיד שאת מוציאים מהתנור, להחזיק אותו ביד עם מגבת או משהו שלא יהיה חם מדי, ולהרגיש שהוא כבד. אם הוא כבד לך, תכניסי אותו לעוד 5-10 דקות בתנור על חום נמוך, 160-170 מעלות, אפילו 150 אם זה הרבה מדי זמן, לחכות עד שהוא יעדה את המים החוצה. זה קורה בעיקר בלחמים מקמח מלא וכאלה שיש בהם יותר מים, אז צריך פשוט לאפות אותו יותר זמן כדי שהמים האלה יתאדו. כשהמים יתאדו, הלחם קל יותר, ואז גם שומעים יותר את הקול החלול, אבל אז יודעים שהוא מוכן. האם אפשר לשמור מחמצת שעור באופן יבש, ואם כן, האם ניתן לשלוח מחמצת יבשה בדואר? נתקלתי בהתייחסות לזה באיזשהו מקום. זה תהליך מאוד מאוד ארוך ומאוד מאוד מסובך לייבש את המחמצת, לטחון אותה ואז לשחזר אותה חזרה עם סבירות גבוהה שזה לא תתעורר חזרה, ולכן אני החלטתי לא לסמוך על האופציה הזאת ולא לא לעבוד בשיטה הזאת. אני לא מאמין בה, אני חושב שלא בטוח שזה יעבוד. עם מה מכינים מחמצת פרווה? מה זאת אומרת? מחמצת היא פרווה. באופן עקרוני מחמצת היא פרווה. ציינתי שיש אפשרות להכין מחמצת מרכיבי חלב, אבל גם אז הלכתית המחמצת הסופית היא פרווה לכל דבר, כיוון שיש שם רק שרידים של נוזל חלבי. אבל מחמצת באופן כללי היא פרווה. גם מה שנלמד בקורס, אנחנו לא מתעסקים בכלל עם מוצרי חלב, אנחנו מתעסקים אך ורק עם קמח ומים, ומגיעים בסוף למחמצת. כן, כמובן פרווה. כל מה שאנחנו מתעסקים הוא פרווה. אין במחמצות עבודה עם חלבי בדרך כלל. עשיתי פעם אגב מחמצת עם מי גבינה, אבל זה בשביל הספורט. לא צריך את זה. לא צריך להיות חלבי בשביל שזה יהיה מוכן. טוב חברים, זמננו תם. אני שמח שהשתתפתם, אני מקווה שזה לימד אתכם. אני מקווה מאוד לראות אתכם בקורס של המחמצות. מי שמתעניין ורוצה, אז שוב, זה קורס מעשי, זה קורס שאנחנו עושים הכל בידיים. זה לא נועד למי שרוצה לשמוע ואחר כך לא לעשות עם זה כלום, אז חבל. מי שרוצה רק לשמוע שלא יבוא, מי שרוצה לעשות ולהכין ולהתנסות, אז שיבוא בהחלט ובשמחה. יש פה שאלה חשובה, האם הקורס מתאים גם למתחילים. אז מי שעדיין לא התנסה במחמצות בכלל, ודאי שזה מתאים לו. מי שלא התנסה בכלל בלחם, אז לא, כי אנחנו בונים על זה שמי שמצטרף לקורס יודע באופן כללי לאפות לחם. מי שלא בטוח אם זה מתאים לו או לא, מוזמן למלא שם. תיכנסו לדף של הקישור ששלחנו לכם, יש שם, מי שלוחץ הלאה אז יש שם שאלות, תמלאו את השאלון, או תתקשרו אליי, דברו איתי, נראה אם זה מתאים לכם. מי שנראה שזה מתאים לו מוזמן להצטרף. בסדר, אז מי שמתלבט אם זה מתאים לו או לא, דברו איתי במייל. האם יש לי קורס לאפיית לחמים למתחילים לפני שמתחילים הקורס למתקדמים? יש לי קורס וירטואלי ללימוד עצמי, עובד בשיטה של סרטוני וידאו, דפי סיכום, וכמובן כמו כל דבר אחר עם תמיכה. זהב, אני אשלח לך קישור לדבר הזה. מי שמתעניין, תשלחו לי במייל ואני אשלח לכם על זה במייל. יש לנו קורס לאפיית לחמים, מי שרוצה ללמוד להכין לחם בבית עם שמרים קודם כל לפני המחמצת. אבל מי שיודע לאפות חלות או לחם, מי שיש לו איזשהו ניסיון באפייה ביתית, שוב, של חלות או לחם, זה מספיק, לא חייב דווקא לחמים או חלות. מי שאפה בבית חלות או לחמים בעבר ומבין שאנחנו נגיד תפיחה, נגיד לישה, נגיד עיצוב, יודע על מה אנחנו מדברים, מוזמן בשמחה, הקורס הזה מתאים לו. מי שלא התנסה בכלל באפייה בבית, אז הקורס הזה לא מתאים לו. אז כן, כמה וכמה שאלתם עכשיו, אז כן, התשובה היא בהחלט כן, חלות ולחם אותו דבר מבחינתי. מה שכן, מחמצות לא מתייחס לחלות.
הטכניקה היא אותה טכניקה, ולכן מי שיש לו ניסיון בחלות בהחלט יכול להצטרף לקורס. כמה שעות צריך לפנות לצורך הקורס? אז קודם כל יש לנו את בערך חצי שעה עד שעה בכל שיעור וירטואלי, כל שיעור כזה, אז צריך לצפות בו. ואחרי זה, בשבוע הראשון, זה יהיה התעסקות, כל התעסקות עם המחמצת היא כמה דקות. זאת אומרת, כל טיפול, האכלה, נגיעה, זה סדר גודל של 4-5 דקות, מוסיפים קמח ומים, מערבבים, בודקים ומתעדים ביומן. הדבר הזה קורה בשבוע הראשון די הרבה, זאת אומרת סדר גודל של 3, אפילו 4 פעמים ביום, ובשבוע השני זה קצת יורד בתדירות שלו, אבל כל אחד במקום שלו אנחנו נתאים לו את התוכנית. זאת אומרת, מי שאומר לי שהוא יוצא מהבית בבוקר וחוזר רק מאוחר בערב, אנחנו נבנה לו את התוכנית של איך הוא מטפל במחמצת לפי הזמן שיש לו. זאת אומרת, היא לא דורשת המון זמן של עבודה, אבל היא כן דורשת המון נגיעות של עבודה מדי פעם, וכל אחד בהתאם ללוז שלו בהחלט נוכל להתאים את זה. מי שיודע שיש לו 3 ימים שהוא לא יהיה בבית בשבוע הראשון, אז זה יכול להיות בעייתי. אבל אנחנו בהחלט נתאים את הלוז, זאת אומרת, אני אעמוד בקשר ישיר באמצעות מייל ו-SMS אם צריך, עם כל אחד ואחד מהמשתתפים בקורס, ואנחנו נבנה את תוכנית עבודה לכל אחד, גם בהתאם ללוז שלו וגם בהתאם למחמצת שלו. זאת אומרת, כל אחד המחמצת שלו תגיב טיפה אחרת. אתם תלמדו להכין את המחמצת שלכם בהתאם לאופי החיים שלכם ואופי העבודה שלכם. אז אוקיי, אז פה אנחנו סוגרים את השיעור. אם יש למישהו שאלות נוספות על המחמצת, מה שלמדנו היום, או על הקורס, מוזמן לשלוח לי במייל, אני אענה בשמחה על הכל, ושיהיה לכולם שבוע טוב ואפייה מהנה.